ישנם 3 חוקי יסוד להכנת ארוחת גורמה. 1. אין לבחור אותו מוצר גלם יותר מפעם אחת. 2. אין לחזור על אותו צבע יותר מפעם אחת. 3. אין לחזור על אותו אופן הכנה יותר מפעם אחת. בחודש האחרון ערכנו אודישנים על מנת לבחור את המנות המוצלחות ביותר. הערב יוצגו בפניכם העובדים המצטיינים מאחורי המנות הנבחרות. אבל קודם בואו נכיר את השופטים שלנו. מר גבי טייטל, סמנכ"ל הבנק, המתמחה במטבח הדרום אמריקאי. מר רון כהן, מנהל מחלקת השיווק, בעל לשון חדה במטבח הים תיכוני. מר עודד וידר, יושב ראש ועד העובדים. הוא האיש שלכם, המתמחה במטבח הישראלי. לאחרונה חביבה הגברת גלי שלזינגר, מנהלת משאבי אנוש בבנק, עם ניסיון נרחב ברזי המטבח. ולמתמודד הראשון. זוהי מתמודדת מספר 1. היא הגיעה אלינו מסניף ראשון לציון, והיא כבר עומלת על המנה שלה. בואי ספרי לנו על עצמך, ספרי לנו מה הכנת, כי אנחנו לא רואים הרבה. שמי ליאת, יועצת משכנתאות בסניף ראשון, 14 שנה בבנק. הכנתי מנת סולו. סולו מגישים לבד, כי אוכלים את זה לבד. ועל דאגה יש ביטחונות כדי לאזן את כל מה שאמרתי. כמו שזה נראה מפה, זה לא נראה ממש ביטחון מוחשי, ועוד לבוא עם זה לבד. גבי, אתה מוזמן לטעום ראשון. זה קטן, זה שובב, זה טעים, זה מוחשי, זה מקצועי, זה מאוזן. אני מעביר אותך. אם לטנגו צריך 2, אז לסולו שלך, אני מעביר אותך לבד. מה יש לומר? נכנס סולו, יצא סוד, מגיע לך לעבור. בואי, את בפנים. עכשיו, ברוכה הבאה לנבחרת. תודה רבה. ליאת היא המתמודדת הראשונה שלנו בנבחרת. מתמודד מספר 2 הוא אלכס אליאסוב מסניף חולון. אלכס הכין לנו את מנת הגלש המיוחדת שלו, והשופטים מתרשמים. אני יכול להגיש בקשה? כן, אבל שתהיה בקשה מרוכזת. אני טועם ראשון. לך על זה. בסיר הזה יש סוד, יש הרבה מידע. לא פלא שקראתם לו גלש. אני מעביר אותך. בסיר הזה מסתתרת משפחה שלמה. הבשר היה רך, הרוטב החליק אותו פנימה. אני מצטרפת למשפחה שלך, ואני מעבירה אותך לשלב הבא. שלום. תציגי את עצמך בבקשה. אוקיי, שמי מירה, אני מסניף ירושלים. אני עובדת בבנק 20 שנה. בשנה האחרונה אני עובדת בשלוחה בגבעה הצרפתית. הכנתי לכם מדרוג של ירקות, פירמידה של ירקות. ועל זה אני צריך לתת לך ציון? על ירקות כלואים? להעניק ציון, לא לתת ציון, להעניק ציון. אבל עדיין זה סך הכל ירקות, מה כולה ירקות? מה זה משנה? תכלס. החציל בקומה השנייה קורא לי. לכי אליו. נראה משהו. טוב, אני רוצה לסכם. היה לנו פה מדרוג של ירקות אנטיפסטי. הציון מבחינתי הוא 9, ועל הפרזנטציה 10. כל הכבוד. שלום, שמי נביל, ואני עובד של מחלקת השיווק בהנהלה הראשית. 1.5 שנה בבנק. הכנתי לכם מנה ממש מופלאה. הפעם לא לקחתי סיכון, הלכתי על בטוח. המנה שאתם רואים ואתם מריחים היא מנה הכי מנצחת אצלנו בבית. למנה קוראים אובליגו קומפלט. אני רואה שהוא באמת לא לקח סיכון. אני מאוד מקווה שזה יסייע לך לעבור ולהתקבל לנבחרת.
עודד, מה דעתך? איך שלא שתקרא לזה, זה יפה, זה פשוט, זה טעים. זה אובליגו. אתה בפנים. גלי, מה דעתך? אובליגו, לידה, אתה בפנים. ארבעת המתמודדים הראשונים כבר בנבחרת. ולא רק הם, גם במטבח יש הפתעות. אני חנה גפני מכרמיאל, עובדת בסניף כרמיאל, עובדת 5 שנים בבנק מסד, והכנתי לכם פילה בקר. שמי אלעד גולדשמיט, אני מהנהלה ראשית, אני עובדת 7 שנים בבנק, ואני מכינה פוד, שזה סוג של פירה. שלום, אני מזי דה רומנו מבנק מסד ברמת גן. הכנתי לכם כאן בנקול, שזה בעצם השניצל. השניצל הוא בעצם שניצל בהשגחה למהדרין, וכל מי שבעצם שומר כשרות יכול לאכול וליהנות ממנו. שלום, אני מיכל יום טוב, אני עובדת באשראי, אני 3 שנים בבנק. הכנתי סלט מקל, קשרי לקוחות, סלט טבולה, סלט עשיר. שלום. וואו, איזה ניחוחות. ספרי על עצמך. אני רואה שהכנת עוגיות. אני דליה מסניף נתניה, כבר 32 שנה בבנק, והבאתי לכם עוגיות סניפומט. בחרת שם מעניין לעוגיות, סניפומט? כן, ומכיוון שכשאני הופעה אותן, אז בני המשפחה מסניפים אותן. אפשר למשוך קצת מהסניפומט שלך? במקרה שלך, בא לי למשוך ולמשוך ולמשוך את העוגיות האלה עד אינסוף. הן מדהימות, את בנבחרת. כל הכבוד. ברוכה הבאה לנבחרת, דליה. נדמה לי שטוחנים שם משהו. שלום, אני איילת ואני בסניף חיפה. כבר 4 שנים בבנק מסד. ואני הכנתי לכם שייק עצמי. שייק או צ'ק עצמי? שייק עצמי. קראתי לזה שייק עצמי, כי כמו בצ'ק עצמי, שמכובד על ידי בעלי החשבון עצמו, אז גם את השייק שלי רק אני יכולה לעשות. זה שייק עם כיסוי. תודה. זה שייק שהולך ישר לקופה. טוב, השייק הזה בטוח לא יחזור. אמנם הצ'ק לא יחזור, אבל בואי, את חזרי אלינו, את בנבחרת. שלום, אני שי מלך, מחולון, מנהלת סניף חדרה. מה הכנת לנו היום? אני הכנתי תבשיל, אנחנו בבית קוראים לו פקלט. כן, פקלט, פיקדון ללא תנועה, אבל מה בדיוק הכוונה פה? מי שאוכל מהתבשיל הזה אצלנו בבית נשאר ללא תנועה. אמנם זו יציקה, אבל לא מציקה. שלום לכולם, שמי יהודית גרשון ואני מאשדוד ואני מסניף אשדוד, עובדת בבנק 17 שנה, והיום הכנתי לכם את המתכון שנקרא ביד. מתכון מעולה, שהילדים שלי מאוד אוהבים אותו, יש לי 3 ילדים מדהימים. מה זה הביד הזה? מה זה הדבר הזה? זה אורז, שלא משנה איך הוא יוצא, הוא חייב לצאת אחד-אחד, הוא יכול לצאת גם כעיסה, בכל מצב הוא טעים. אנחנו אוהבים שינויים של מתכונים חדשים, של אורז פרסי, בסמנט. הילד הגדול שלי מאוד אוהב את זה, יש לי 3 ילדים מדהימים. יש לנו עוד מאכלים שהילדים שלנו אוהבים, אבל החלטתי להכין לכם את המתכון הזה. טוב, אני כבר מבולבלת, אבל אני קמה וטועמת. ביג, ביג. ביג. מבחינתי את בפנים. אנו חוזרים למטבח ולעוד מתמודדים מפתיעים. שמי רותי אגוזי, אני עובדת בבנק מסד מזה כ-30 שנה. המנה שאני הכנתי היום היא מנה מאוד מושקעת, היא נקראת כשמה תיק השקעות, וזה למעשה בשר צלי עגל בבישול ארוך. שמי חגית מבנק מסד, סניף תל אביב. אני עובדת כ-17 שנה בבנק מסד. המנה שהכנתי היא גפילטה פיש, קצת חזרת, ושיהיה לכם בתיאבון. שמי ורד שרבי, אני מסניף פתח תקווה. אני מכינה אמולציה, שזה בעצם צלי בקר.
אני עובדת כ-12 שנה בבנק מסד, אתם תתאימו ותהנו. שלום, שמי יפעת שוורץ ואני מחוץ לארץ. הכוונה לבאר שבע, סניף באר שבע. אני בבנק כבר 17 שנה. למנה שלי החלטתי לקרוא מתח, מנת חוץ. מה המיוחד במתח שלך? הטעמים כמובן, אתה טועם בית חול. זה מזכיר את אירופה, איטליה, טוסקנה. אין על אוכל איטלקי. אני מאוד מקווה שהמתח שלך אותנטי, אנחנו באמת נבדוק אותו. מוכרת? מתחלפים? רגע, חכה עם הדולרים, לי יש 500 יורו. טוב, לפני שיהיה פה חדר עסקאות מתח, עד בפנים. תודה רבה. שלום, קוראים לי רים, אני מסד נצרת, אני כבר שנה וחצי בבנק. אני מכירה מכם מנת עובר ושב. זו מנה שהתחילה אצל סבתא שלי, ועוברת לאח או לאחותי ולאח שלי. תמצאו אותה אצל כל אחד מבני משפחתי. כמו שאומרים, עובר ושב. עובר, ולא שב. אני גם רוצה לטעום. אתה שב, זה עובר. כן? עובר ובגדול. כל הכבוד. איזו אלגנטיות, ואני חשבתי שהגענו כבר לשיא. ספר על עצמך. שמי אורן קליבנסקי, אני מנהל סניף נצרת וגר בראשון לציון. אני עובד בבנק 6 שנים. אני עשיתי לכם מנה יוקרתית מאוד בשם אובליגנט. היא מכילה פטריות כמהין שאני הבאתי אותן מצרפת במיוחד בשבילכם, והן עולות בערך 50,000 שקל. זה שאמרת כמעט, כי אחרת לא היה לך אובליגנט. יש פה כמהין, פטריות שחורות, מחית פורצ'יני. הביס הזה שווה יותר מ-50,000. טוב, אתם מקבלים אצלי הטבות, או יותר נכון, סל הטבות. אתה כבר נותן לנו הטבות? בלי שהצגת את עצמך? מאיפה אתה מגיע עם הסל הזה? שמי יוחנן מיכאלי, אני מנכסי לקוחות בהנהלה ראשית, ואני כבר עובד 18 שנים בבנק. אלו הם בעצם המנחמים המשפחתיים שלנו. אי אפשר להתעלם כמובן מהקצפת. זאת הטבה שאנחנו משתדלים לנצל רק לאחר תקופה ממושכת של דיאטה משפחתית. טוב, חברים, מה אתם אומרים? שנלך להתנחם קצת? עכשיו אני מאחלת לך הרבה הצלחה. נבחרת השפים המצטיינים שלנו כמעט סגורה, אבל לא לפני שהצוות שלנו יעשה כמה ביקורי בית מפתיעים. שלום, אני רגינה מסניף שפרעם. אני 7 שנים במשפחת מתד, והיום טרחתי והכנתי לכם פיצה בתיאבון. שלום, שמי דוד מורסת, עובד בנק מסד, כבר 6 שנים. היום אני מכין לכם מנה מופלאה, מנה שאתם משתגעים עליה. זאתי מנה שאני מבטיח לכם, אתם אוכלים חבל לכם על הזמן. לשיפוטכם, בון אפטי. שלום, אני יובל מסניף כפר סבא, יועץ השקעות, עובד כבר 5.5 שנים בבנק מסד. אני הכנתי את המנה האהובה עליי כמובן בגלל שזו המנה היחידה שאני יודע להכין, חביתה עם גבינת פטה וסווה טיבול, בצל ירוק. את המנה לשיפוטכם. שלום, שמי ספק איוף מסניף חדרה, אני כבר 4 שנים בבנק. הכנתי לכם היום את המנה האהובה עליי, שזה האי גפן, שמולאים בבשר ואורז והרבה טבעונים. וזאת המנה המנצחת שלי. זהו, כעת הנבחרת שלנו סגורה. אנחנו הולכים לאכול משהו ומאחלים לכם בתיאבון ולהתראות בשנה הבאה. רגע, אגב. זהו, עכשיו, אני לא יכולה גם לעשות את זה וגם לדבר איתך. מה, אני אסתכל כאילו למצלמה? דברי איתי. מההתחלה? עוד פעם. מעולה.
Bye.